הרב אמר בשנים האחרונות היא תמיד שופעת ומלאה ומחדשת, כן? פה נפרסה לנו כאן דמות שלמה שלא ידענו עליה מאומה, ואתם רואים איזה ספר עב קרס של האיש עם מבוא מקיף של, שהוא עצמו ספר בפני עצמו על, על הרב חליפה. אנחנו עוברים מהחלק הזה של המגרב, מהחלק המערבי של המגרב אל החלק המזרחי, לקצה השני, לאזור תפיללת, שזה תחום התמחותו של ידידנו דוקטור מאיר נזרי, שכתב, הספר האחרון שלו הוא ספר עב קרס, עוביו כעובי הקרח הזה שעכשיו החזקתי, והנושא שלו הוא קהילות תפילת סיג'ל מסה, מעגל החיים, סקירה מקפת על הקהילות, על הקהילות האלה, המנהגים, ההיסטוריה שלהם, היבטים שונים של החיים שם נפרסים בספר הגדול שלו. אבל קודם לכן, קצת זמן לא רב קודם לכן, פרסם דוקטור מאיר נזרי ספר גדול אחר שהוקדש, שהוא דיוון של המשורר, הרב המשורר, הרב רפאל משה אלבז, והוא קרא לו שירת הרמה. אז שני ספרים, עבי קרס, שהופיעו בסמיכות זמנים, הם בהחלט תפוקה מרשימה מאוד של ידידנו המלומד, ואני מזמין אותו, כן, לשאת את דבריו. אתה רוצה לשכן? מפה? כן. אני יוכל לקצר אותך יותר בקנות. כן. טוב, אני אמשיך בדרך שהתבע לפני הרב פרופסור עמל, אלא שהפעם קצת אנטיתזה, הדברים הם על פי הקבלה. התחיל בתקציר מדגמי של מנהגים ייחודיים בקהילות תפילת, מעגל השנה את הכנסת. א', אמירת שירים ופיוטים בבית הכנסת בתפילה. התופעה של אמירת פיוטים בקהילות מרוקו בבית הכנסת שונה הייתה בקהילות דרום תפילת. הן בהיקף, הן בעיתוי, והן בתחנות השונות של התפילה, כפי שיפורט להלן. מנהג הבקשות, נוסח שיר ידידות, לפני התפילה בשבת, מקומו לא יכירנו בקהילות דרום תפילת. שהמסורת הפיוטית האנדלוסית לא הגיעה אליהן כלל. גם מסורת של אמירת בקשות בחול המופיעות בתפילת החודש לא נתמסדה, ורק יחידים אמרו את הבקשות. שניים, הימנעות מאמירת פיוטים בתפילה מברוך שאמר עד אחרי העמידה. אין אומרים פיוטים, לא בחג ולא בשבת, בין אם יש חתן או יש איזה שמחה אחרת. למה זה נחשב הפסק בתפילה? ורבי יעקב החצרה, שהיה המנהיג של הראשון של תפילת, הושפע מאוד מן הקבלה, וכנראה הוא שחידש את המנהגים האלה. יש להניח שלפניו כן אמרו את כל הפיוטים. עוד חידוש, גם הפיוט יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא. כל קהילות מרוקו אומרים את זה, בתפילת אין אומרים. לא בשבת, לא בחג, לא בכיפור, לא בראש השנה. כי הארי התנגד להגיד את הפיוט הזה. גם בקססוק היו אומרים את הפיוט, אבל שם גר רבי יחיא דהן, נכדו של רבי יעקב החצרה, והיה דופק על השולחן לא להגיד יגדל אלוהים חי. כך אמר לי המסרן רבי בנימין בן הרב אברהם לסרי, רבה של כסר שוק. כיוצא בזה הפזמון, השירה כשירת משה, שלא הנשה, אומרים לפני שירת הים. גם בתפילת אמרו את הפיוט הזה, אבל לא לפני שירת הים, אלא לפני שעולה חתן שירה לקרוא, לברך בספר תורה. קמקים בגלל שזה הפסק. גם הפזמון, קדושת שבת, כתקנת עזרה, אין, לא ידוע, לא אומרים את זה בתפילת. הפיוטים לראש השנה לא נאמרו כולם. כמו, חונתה חון על בניך,
זה לא אומרים. שמיועד ללב בית, או הפיוטים המיועדים לימי ראש השנה, שואף כמו עבד, או שופט כל הארץ, ידי ראשים, שלושת הפיוטים האלה אין אומרים. בגלל ההפסק, שאר הפיוטים, יא שמך ארוממך, או השם יום לך ארוך תחינה, או אלוהי אל תדנני, לא נאמרו באמצע התפילה, כמו שאומרים ברוב בתי הכנסת בקהילות מרוקו, אלא או לפני ותתפלל חנה, כמו בריסני ובגיחלן, ובקהילות אחרות כמו בארפוד, חלקם נאמר לפני ותתפלל חנה, וחלקם לאחר תפילת שחרית. קהילת כסרסו כן אמרו את הפיוטים, כי הם היו מושפעים גם מתפילת וגם מאזור המרכז של פס ומכנס. גם בכיפור מעטו באמירת פיוטים. המשכימים קום אומרים כתר מלכות, אבל מדלגים על כל הקטעים המתחילים במילים מי מלל גבורותיך, מי חווה גדולתיך וכו'. מבין שלושת הפיוטים אשרי עין שאומרים במוסף של יום כיפור, אמרו רק זה של רבי אברהם אבן עזרא. ומבין כל הפיוטים שבין מנחה למוסף, אין אומרים אלא בן אדמה. כשם שמעטו בפיוטים בתפילה, כך מעטו בנעימות. למשל, המזמור, הודו לשם קירו בשמו, בכל קהילות מרוקו, בכל בתי הכנסת, גם היום רואים את זה במנגינה, הודו לאדוני קירו בשמו, בקהילות תפילת רגיל, הודו לאדוני קירו בשמו, הודו בעמים, עלילותיו, רגיל. פיוטי תפילה כמו לחדודי, או שירת הים, שברוב בתי הכנסת ברוקו מחלקים ביניהם הפייטנים, בקהילות תפילת אין מחלקים, כולם אומרים ביחד. מה הגדרה של קהילות תפילה? קהילות תפילה זה קהילות בדרום מזרח מרוקו. איזה מקומות אתם מוכרים? יפה, ארפוד, ריסני, גיחלן, זה כולל גם האזור הצפון, כסרסוק, גורמה, גולמימה, בודניב, קרנדו, יש לנו גם שיפה, זרף, כל מיני מקומות. אגב, טוב שאתה שואל, זה כולל. תנחל? לא. עכשיו, היינו אומרים שיר אחד, כל מעלה נגדל, אחרי נשמת בפני... זה נכון, זה נכון, כן. עכשיו, טוב שאתה שואל, זה כולל קהילת קולום בשער, באלג'יריה, שמונה 5,000 איש, כולם נכללים בקהילות תפילת. כי כל האנשים שלהם היגרו ב-1920 לתפילת, יחד עם הרב, הרב שלום הבחצרה, והם נהגו עד 1964 לפי כל המנהגים. כך שאפשר לדבר על קהילה של כ-15,000 אנשים ביחד, כל הקהילות ביחד. הפיוט מי כמוך ואין כמוך שאנחנו נאמר בשבוע הבא, בשבת הבאה, שבת זכור, בקהילות תפילת לא אמרו את זה בשבת זכור. מתי אמרו? בפורים. יש עוד רק עוד קהילה שאומרים בפורים, פס. כלומר, לפי המחזור של פס, ולפי סידור אהבת הקדמונים, באמת מי כמוך ואין כמוך אומרים רק ביום פורים. אבל בהבדל אחד, בהבדל. בפס יש שני נוסחאות. יש מי שאומר שאומרים את זה בסמוך לשירת הים. מי כמוך בא אלי משה, ושם אומרים מי כמוך ואין כמוך, מי דומה לך ואין דומה לך. ויש מי שאומרים, אומרים את זה בעזרת, מי כמוך אוסף אלה. אבל בקהילת תפילת אמרו את זה לפני קריאת המגילה, כי אסור לעשות הפסיקים. זה באמת מנהג מעניין. הפיוט בר יוחאי שאומרים בבתים, בקידוש, בתפילת אמרו את זה בבית הכנסת, לפני במי מדליקים. גם בתחום הנעימה של טעמי המקרא, יש ייחודיות בכמה קריאות. אמנם הפרשה, טעמי הפרשה וההפטרה זה אותו דבר, שאר הדברים שונה. למשל, נעימת הקריאה של איכה ישבה בדעת, או ההפטרות לטה דפורענותה, או של תשעה באב על סוף הסיפים, יש לנו מנגינה אחרת. למשל,
בקהלות מרוקו אומרים דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין. בתפילה תשמע גינה אחרת, יותר עצובה, יותר נוגע. דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין. זה המנגינה, אותו דבר. איך? איך ישבה בדד העיר רבת ים. זה מושפע, זה של זה נעימה של בכי. יש קהילות בארץ שבפקות... לא, רק בתפילה. לא, היום בארץ יש קהילות של... כן, טוב שאתה שואל. יש בית כנסת אחד בנצרת עילית, בראשותו של רבי יצחק בן מחלוף שטרית, שבא מריסני, ייסד בית כנסת שם, ועד היום כל המנהגים שאני קורא קיימים ופועלים. זה אחיין של אמא שלי. יפה מאוד. אז נער אביב לו, שדיברנו עליו הרבה, הוא אחד המסרעים המרכזיים. גם בלוד יש שני בתי כנסת עדיין ממשיכים בנוסח הזה. גם בחיפה יש כמה בתי כנסת. הנה, אדון נזרי עושה את זה. אני עושה את זה כשאני עולים מפטיר. מה? אני רק בנוסח שלנו. לא, איפה אתה מתפלל אבל? אני מתפלל פה בין בשרן ו... למרות שהוא לא תפילת, הוא עושה כתפילת. לא, הוא תפילת. והם לא מדברים. אתה משלם כסף, לא? יש כאלה שמדברים, אבל... אם אתה קונה, זה עניין. אז אני רוצה לחדש לך, אני עשיתי את זה בבית כנסת של אשכנזים. יש עוד חמש דקות. טוב. שלושת השבועות האלה, המדינה שלנו. אין בזה משום מנהגים. יש לנו עוד חמש דקות, אני אמשיך עוד כמה מנהגים. מנהגי תפילות של חול בבית הכנסת. פתח אליהו. כולם אומרים בבית הכנסת, במנחה, תפילת, אין דבר כזה. יש רק שלוש פעמים אומרים את זה, או במוצאי שבת, כל מוצאי שבת, בחודש אלול, לפני הסליחות וביום ברית מילה. וגם בקהילת כסרסוק, אותו דבר. הקדושה של העמידה, נקדישך ונעריצך, כולם אומרים ביחד, בתפילת רק החזן, כך גם פוסק השולחן ארוך, וכך מעיר משנה ברורה, משמה יש חזן, הוא נקרא שליח ציבור, צריך להוציא את הציבור, למה הציבור כולם צריכים להשתתף? לכן רק החזן צריך לומר את זה. אותו דבר, כתר יתנו לך, קדיש, יש שלמה אחרי עלינו לשבח. יש רק אצל התימנים, האשכנזים והפילאלים. פילאלים זה תואר של קהילות הפילאלית. קדיש יש שלמה, אבל בכסר עיסוק לא אומרים יש שלמה, רק חצי קדיש, כך אמר לי פרופסור משה ברשה. מנהג שבת, רחיצת פנים, ידיים ורגליים, מי שמע על זה? תלמידי חכמים נהגו לרחוץ פנים וידיים ורגליים בערב שבת בחמים, אף על פי שכבר הלכו לבית המרחץ לכבוד שבת. ככך כתוב בתלמוד. חמר מדינה בקידוש. רוב העם בתפילת מקדשים רק מחיה, ערק, ולא יין. כי לא היה מצוי. לפי שהיה מצרך נדיר. אפילו בליל הסדר היו נשים שניצלו את ההזדמנות ושתו ארבע כוסות ערק. בכסר עיסוק נהג רבי אברהם לעשרי לקדש על הרק רק בקידוש הרבה בשחרית, אבל בלילה קדש על היין. מכירת המצוות בכל בתי הכנסת במרוקו מוכרים כל שבת, כי לא תפילת רק פעמיים בשנה. כן? מתי מכרו? פעמיים בשנה. יפה. עכשיו, לא רק שמה, בהרבה, טוב, טוב, אבל בארץ, בכל אופן, היום מוכרים כל. היום זה לא מרוקו. אה, בסדר. איזה מצוות מוכרים? המצוות מוכרים את העליות, מוכרים ממי אומר את הסידורים. עכשיו, ההפטרות, יש קצת שינויים בהפטרות, יש כמה הפטרות שמיוחדות, למשל, ההפטרה של פרשת שמות. אז האשכנזים אומרים, הבאים יש יעקב. וגם קהילות מרוקו, הבאים ישרש יעקב, אבל בקהילות תפילת
דברי, לא, הודה את ירושלים את תועבותיה. בקהילות הספרדים דברי ירמיהו. מרחיל נפשי בראש חודש לפני ערבית בליל שבת, לא אומרים בתפילת. שאלתי את אדוני אבי למה, אומר לי, כתוב שם, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב, בשבת לא עובדים. ברכת הלבנה מברכים רק בתום שבעה ימים, מתום לאחר המולד. כן, ולא, כך תמר על השולחן, אנחנו גם פוסק. בסדר? וגם בקסר שקוד אותו דבר, רק הם יש להם מנהג שאם חל במוצאי שבת, אם זה עברו שלושה ימים במוצאי שבת, אומרים את ברכת הלבנה. התרת נדרים שכולם עושים גם ב-20 באב וגם בראש השנה, תפילת רק פעם אחת. עת שער הרצון שדיבר הרב אמר לפני כן, לא אמרו בעמידה מול ההיכל, אלא בישיבה לפני תקיעות השופר. עכשיו אני אומר את המנהג האחרון, יש מנהג תפילת הגשם. מתי אומרים? לפני מוסף. קהילה תפילת אחרי מוסף. אז גם המנגינה שונה. יפה. לפני התפילה אומר החזן, קהלה קדישה הדין, הבו זרן לצלה, רב להושיע, ומוריד הגשם לברכה. כולם יודעים? אומרים משהו עמוד הגשם. אחרי מוסף, אז אנחנו מכירים שרוב הקהילות שיפחת רביבים יורד מזבורם אל חי יפתח, לנו יש מנגינה אחרת, אל חי יפתח עוצרות שמיים ישב רוחו איזה לא מים. טוב, בברכת המתן נסיים בתקווה לירידות הגשם. תודה רבה. שאלות אחר כך. תודה רבה לדוקטור מאיר ניזן.